שלום, אני דוקטור איציק אלפסי, ואני הולך לדבר היום על הנושא של רווחה נפשית ומימוש עצמי בעידן המודרני. קצת, לומר, קצת מוזר לומר זאת בימים אלו, כשמגפת הקורונה משתוללת ברחבי העולם וגובה מחירים בריאותיים, כלכליים וחברתיים משמעותיים. אבל אם תתרומם לרגע... מעל נקודת הזמן הנוכחית, נוכל לראות שאנו חיים בעצם בתקופה הטובה ביותר להיות בה בן אנוש. לפחות מאז שההיסטוריה מתועדת. בזכות הקדמה הטכנולוגית והמהפכה המדעית, אנו חיים שנים ארוכות יותר, בבריאות טובה יותר, והחיים שלנו נוחים וקלים יותר מכפי שהיו אי פעם. סמכויות ממוסדות שפעם הצרו את חירותו של האדם, וצמצמו למינימום את אפשרויות הבחירה שלו, הולכות ונעלמות. האדם חופשי מאי פעם לנווט את מסלול חייו בהתאם לרצונותיו ושאיפותיו. על אף זאת, מחקרים מראים באופן עקבי שאנחנו מאושרים פחות ומסופקים פחות מחיינו. שיעור התחלואה הנפשית נמצא בעלייה מתמדת. שליחות התסמינים של הפרעות חרדה ודיכאון היא גבוהה מאי פעם. רבים ברחבי העולם נעזרים בתרופות פסיכיאטריות כדי לתפקד, ואחרים עושים שימוש בחומרים ממכרים כמו סמים ואלכוהול. וזה כמובן מוביל באופן טבעי לשאלה, אם כל כך טוב, למה כל כך רע? התשובה לשאלה הזאת יכולה להיות המפתח לחיים של רווחה נפשית בעידן המודרני. הראשון להעלות את הסוגיה הזאת לדיון היה זיגמונד פרויד. ב-1930 הוא פרסם את הספר תרבות בלא נחת, שבתרגום טוב יותר, נכון אולי לקרוא לזה, היא הנחת שבתרבות. שבא בעצם לענות על השאלה הזו בדיוק. כיצד? למרות שהתרבות מתפתחת, האדם חי באי נחת הולך וגובר. או במילים אחרות, מדוע הטכנולוגיה מתקדמת והאדם נשאר מאחור. פרויד הציע הסבר המבוסס על עקרונות המדע החדש שייסד, הפסיכואנליזה. לפיו התרבות, באמצעות חוקים ונורמות מוסריות, מצרה את היכולת של האדם לספק את, לספק את הדחפים הביולוגיים הטבועים בו, בעיקר מיניות ותוקפנות, ולכן הוא חש תסכול וחוסר נחת. פסיכולוגים נאו פרוידיאנים שהגיעו לאחר מכן, הרחיבו את ההסבר של פרוידל מעבר לצורך בסיפוק הדחפים הביולוגיים. הבולטי שמביניהם, היו הפסיכולוגים מהגישה ההומניסטית. גישה פסיכולוגית זו הושפעה מרעיונות הפילוסופיה האקזיסטנציאליסטית, של פילוסופים כמו קירקגור, ניטשה, סרטר ואחרים, שעסקו בסוגיות הבסיסיות של הקיום האנושי. חיים ומוות, חופש ובדידות, ומשמעות החיים. פסיכולוגים כמו אריך פרום, ויקטור פרנקל, קארל רוג'רס ואחרים, הציגו אסכולה שהציבה את האדם במרכז, ואת היכולת שלו לעצב את חייו בעצמו, ולא להישלט בהכרח על ידי גורמים ביולוגיים או חברתיים דטרמיניסטיים, קבועים מראש. אחת מאבות הגישה ההומניסטית, היה הפסיכולוג היהודי-אמריקני, אברהם מסלו, שב-1943 פרסם בכתב ועד פסיקולוג'יקל ריוויו, מאמר שכותרתו, תיאוריה על המוטיבציה האנושית. במאמר שב-1954 הורחב לספר רב-מכר שנקרא מוטיבציה ואישיות, הציג מאסלו לראשונה את התיאוריה המוכרת כ"פירמידת הצרכים של מאסלו". על פי התיאוריה ניתן לארגן את הצרכים המניעים את ההתנהגות האנושית במעין פירמידה, שבבסיסה הצרכים הנדרשים לקיום הממשי, הפיזי של האדם, אוויר, אוכל, מים, שינה, מיד לאחר מכן הצורך בביטחון. כפי שבא לידי ביטוי בחיפוש אחר קורת גג, ביטחון כלכלי, שגרה ויציבות. במעלה הפירמידה נמצאים השלבים הגבוהים יותר, אלה שמאפשרים לאדם לחיות ברווחה נפשית ולחוש תחושה של משמעות וסיפוק בחייו, בראשם הצורך בשייכות, הוא הצורך השלישי במדרג. וכאן אני מגיע להסבר הראשון לסוגיית משבר הרווחה הנפשית בחברה בת זמננו. סיפוק הצורך בשייכות הפך בימינו לקשה יותר מבעבר. הן משום שיחסים בין אישיים משמעותיים הם משהו שקשה להשיג ולשמר בימינו, לאור העובדה שאנו מקיימים פחות ופחות אינטראקציות בין אישיות, וגם אלו שאנו מקיימים הן לרוב אינטראקציות המטווחות על ידי מכשירים אלקטרוניים. ובשל כך נעדרים הן החלקים המשמעותיים ביותר במפגש האנושי, שפת הגוף, המבט בעיניו של האחר, המגע, ובקיצור, כל מה שאי אפשר להעביר בהודעת טקסט. והן משום שהמסגרות שהנדיקו לנו תחושת שייכות ומעבר לכך, תחושה של משמעות הולכות ומתפרקות. מסגרות כמו המשפחה, השבט, הלאום, או בקיצור, הקהילה, הולכות ומאבדות את תפקידם המרכזי בחיינו, בעולם שהוא עולם גלובלי, אוניברסלי והומוגני. ההסבר השני לשאלת אי הנחת של האדם בתרבות המודרנית, נמצא באופן שבו אנו מספקים את הצרכים הנמצאים בראש הפירמידה, הצורך בהערכה והצורך במימוש עצמי. דווקא את הצורך הזה נדמה שכולנו מאוד מתאמצים לממש. מימוש עצמי והגשמה אישית הם ערכים חשובים ונחשקים בתרבות שלנו. אולם, האם אנו באמת עסוקים במימוש עצמי? זה אולי נשמע טריוויאלי לומר את זה, אבל בכדי להגיע למימוש עצמי צריך קודם כל שיהיה עצמי, צריך לעבור תהליך ארוך. הוא מורכב של הבשלה אישית ורגשית עד שאני מכיר ובעיקר מוקיר את עצמי שלי. מימוש עצמי איננו איזה נקודת שיא שאנו מגיעים אליה ואז נחים. זהו תהליך מתמשך לכל אורך החיים. לכן באנגלית המונח הוא סס אקשולייזינג בזמן הווה מתמשך. כאשר אני שואל את הסטודנטים שלי מהו מימוש עצמי עבורם, אני מקבל תשובות דומות. קריירה, מעמד, רווחה כלכלית, וזאת למרות שלמעשה הייתי צריך לקבל תשובות שונות ומגוונות. שהרי כמו שלכל אחד יש מראה חיצוני שונה, לכל אחד גם יש עצמי שונה, שהוא תוצר של תכונות האופי וניסיון החיים הייחודי שלו. יוצא מכך, שהמימוש העצמי שאנו שואפים אליו, איננו בהכרח המימוש של העצמי האישי והייחודי שלנו, אלא המימוש של התפקיד שהחברה מייעדת לנו. מימוש עצמי, של העצמי שלי. בא לידי ביטוי בכך שבכל דבר שאני עושה, בכל תחום שבו אני פועל, מקצועי, חברתי, רגשי, אני מביא לידי ביטוי את הייחודיות שלי. וכאשר אני עושה את זה, אני חי חיים אותנטיים. אני נאמן למי שהיני, ואיני תלוי בהישגים חומריים או בהערכה חיצונית. כיום, נדמה שהפכנו את הפירמידה. אנו חושבים שאם נשיג מימוש עצמי, נזכה בהערכה חברתית, וגם בסיפוק הצורך בשייכות, משום שאם נהיה עשירים ויפים, אנשים יאהבו אותנו. אבל האמת, שרק כאשר אנחנו מי שהיננו, ואנחנו מבטאים בחופשיות את הייחודיות שלנו, אנשים אוהבים ומעריכים אותנו. כי אנשים אוהבים ומעריכים אותנטיות. אבל כאשר העצמי שאני מממש איננו העצמי שלי, וכאשר אני עושה זאת בלא שסיפרתי את הצרכים הבסיסיים יותר, אני חש תחושת ריקנות. זה קצת כמו אה, לשתות אלכוהול על בטן ריקה, זה אולי מרגיש טוב בהתחלה, אבל אחרי זה בא לנו להקיא. ההישגים החוגגים שלי מעניקים לי רק סיפוק רגעי, ואינם ממלאים אותי, אינני מסופק ומאושר. אני רודף כל הזמן אחרי ההישג הבא, זה כמו בור בלי תחתית או דלי שיש בו חור, ואף פעם הוא לא מתמלא. ותחושת הרקנות הזו, וחוסר הסיפוק והמשמעות בקיום שלי, הן גורם הסיכון המשמעותי ביותר לתחלואה נפשית. בכדי להיות מסופקים מחיינו, וליהנות מרווחה נפשית, עלינו להיות מי שאנחנו. ולעשות זאת בתוך הקשר חברתי ובין אישי שמאפשר זאת. התפקיד של החברה הוא מצד אחד לספק לאדם מסגרת שייכות, שמעניקה לו תחושה של משמעות וביטחון בקיום, תחושה שהוא חלק ממשהו גדול יותר, שיש לו קיום גם מעבר לקיום הפרטי, הארעי שלו, עצמו, כבן תמותה. ומצד שני, להעניק לו מספיק מרחב להתפתח באופן אינדיבידואלי, ולהביא לידי ביטוי את הייחודיות שלו. פסיכולוג האמריקאי גר לבנדובסקי מאוניברסיטת מונמאוטס בניו ג'זי אומר בהרצאת תת פופולרית על קשרים בין אישיים שזכתה למיליוני צפיות ביוטיוב משהו ששווה לעצור רגע ולחשוב עליו. כאשר תהיה בין 80 או 90, הוא אומר, ותסתכל אחורה על החיים שלך, אתה לא תחשוב, הלוואי שהיה לי טלפון טוב יותר, הלוואי שהייתי מספיק להיות יותר זמן באינטרנט או בעבודה או בשינה, זה לא יהיה אף אחד מהדברים הללו. זה יהיה. הלוואי שהייתי מבלה יותר זמן עם האנשים שאני אוהב. לזיכרונות הכי חזקים שלנו, לחוויות הכי משמעותיות, לרגעים שמלווים אותנו לכל החיים, יש מכנה אחד משותף. כולם התרחשו כאשר היינו ביחד עם אנשים שאנחנו אוהבים. ולכן, כדי להיות מאושרים יותר, לחוס סיפוק ומשמעות בחיינו, הדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות זה לבלות יותר זמן. עם האנשים שאנחנו אוהבים. האנשים שנותנים לנו תחושה שאנחנו לא לבד, שאנחנו שייכים, שמקבלים ואוהבים אותנו, את מי שהיננו, כפי שאנחנו. <עבח> תודה רבה לכם.